פרשת מקץ, פרק מ"א. ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם, והנה עומד על היאור, והנה מן היאור עולות שבע פרות, יפות מראה ובריאות בשר, ותרענה באחו. והנה שבע פרות אחרות עולות אחריהן מן היאור, רעות מראה ודקות בשר, ותעמודנה אצל הפרות על שפת היאור. ותאכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר, את שבע הפרות יפות המראה והבריאות. ויקץ פרעו, וישן, ויחלום שנית, והנה שבע שיבולים עולות בקנה אחד, בריאות וטובות. והנה שבע שיבולים, דקות ושדופות, קדים, צומחות אחריהן. ותבלענה השיבולים הדקות, את שבע השיבולים הבריאות והמלאות, ויקץ פרעו, והנה חלום. ויהי בבוקר, ותפעם רוחו, וישלח ויקרא את כל חרטומי מצרים, ואת כל חכמיה, ויספר פרעו להם את חלומו, ואין פותר אותם לפרעו. וידבר שר המשקים את פרעו לאמור, את חטאי אני מזכיר היום. פרעו קצף על עבדיו, ויתן אותי במשמר, בית שר הטבחים, אותי ואת שר האופים. ונחלמה חלום בלילה אחד, אני והוא, איש כפתרון חלומו חלמנו. ושם איתנו נער עברי, עבד לשר הטבחים, ונספר לו, ויפתור לנו את חלומותינו, איש כחלומו פתר. ויהי כאשר פתר לנו כן היה, אותי השיב על כני ואותו תלה. וישלח פרעו ויקרא את יוסף, ויריצוהו מן הבור, ויגלח ויחלף שמלותיו, ויבוא אל פרעו. ויאמר פרעו אל יוסף, חלום חלמתי ופותר אין אותו, ואני שמעתי עליך לאמור, תשמע חלום לפתור אותו. ויען יוסף את פרעו לאמור, בלעדי אלוהים יענה את שלום פרעו. וידבר פרעו אל יוסף, בחלומי הנני עומד על שפת היאור, והנה מן היאור עולות שבע פרות, בריאות בשר ויפות תואר, ותרענה באחו. והנה שבע פרות אחרות עולות אחריהן, דלות ורעות תואר מאוד, ורקות בשר, לא ראיתי כהנה בכל ארץ מצרים לרוע. ותאכלנה הפרות הרקות והרעות את שבע הפרות הראשונות הבריאות. ותבונה אל קרבנה, ולא נודע כי באו אל קרבנה, ומראיהן רע, כאשר בתחילה ויקץ. וארא בחלומי, והנה שבע שיבולים עולות בקנה אחד, מלאות וטובות. והנה שבע שיבולים צנומות דקות שדופות קדים, צומחות אחריהם. ותבלענה השיבולים הדקות את שבע השיבולים הטובות, ואומר אל החרטומים, ואין מגיד לי. ויאמר יוסף אל פרעו, חלום פרעו אחד הוא, את אשר האלוהים עושה, הגיד לפרעו. שבע פרות הטובות, שבע שנים הנה, ושבע השיבולים הטובות, שבע שנים הנה, חלום אחד הוא. ושבע הפרות הרקות והרעות העולות אחריהן, שבע שנים הנה, ושבע השיבולים הרקות, שדופות הקדים, יהיו שבע שני רעב.
הוא הדבר אשר דיברתי אל פרעו, אשר האלוהים עושה, הראה את פרעו. הנה 7 שנים באות, שבע גדול בכל ארץ מצרים, וקמו 7 שני רעב אחריהן, ונשכח כל השבע בארץ מצרים, וכילה הרעב את הארץ. ולא יבדע השבע בארץ מפני הרעב ההוא אחריכן, כי כבד הוא מאוד. ועל הישנות החלום אל פרעו 2 פעמים, כי נכון הדבר מעם האלוהים, וממהר האלוהים לעשותו. ועתה ירא פרעו איש נבון וחכם, ושיתהו על ארץ מצרים, יעשה פרעו ויפקד פקידים על הארץ, וחימש את ארץ מצרים 7 שני השבע. ויקבצו את כל אוכל השנים הטובות הבאות האלה, ויצברו בר תחת יד פרעו אוכל בערים ושמרו. והיה האוכל לפיקדון לארץ 7 שני הרעב אשר תהיינה בארץ מצרים, ולא תיכרת הארץ ברעב. ויטב הדבר בעיני פרעה ובעיני כל עבדיו. ויאמר פרעה אל עבדיו, הנמצא חזה איש אשר רוח אלוהים בו? ויאמר פרעה אל יוסף, אחרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. אתה תהיה על ביתי, ועל פיך יישק כל עמי, רק הכיסא אגדל ממכה. ויאמר פרעה אל יוסף, ראה, נתתי אותך על כל ארץ מצרים. ויסר פרעה את טבעתו מעל ידו, וייתן אותה על יד יוסף, וילבש אותו בגדי 6, ויישם רביד הזהב על צווארו, וירכב אותו במרכבת המשנה אשר לו, ויקראו לפניו אברך, ונתון אותו על כל ארץ מצרים. ויאמר פרעה אל יוסף, אני פרעה, ובלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. ויקרא פרעה שם יוסף צופנת פענח, וייתן לו את אסנת בת פוטיפרה, כהן און לאישה, וייצא יוסף על ארץ מצרים. ויוסף בן 30 שנה בעומדו לפני פרעה מלך מצרים. וייצא יוסף מלפני פרעה, ויעבור בכל ארץ מצרים. ותעש הארץ 7 שני השבע לקמצים. ויקבוץ את כל אוכל 7 שנים אשר היו בארץ מצרים. וייתן אוכל בערים, אוכל שדה העיר אשר סביבותיה נתן בתוכה. ויצבור יוסף בר כחול הים הרבה מאוד, עד כי חדל לספור, כי אין מספר. וליוסף יולד 2 בנים בטרם תבוא שנת הרעב, אשר ילדה לו אסנת בת פוטיפרה, כהן און. ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה, כי נשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי. ואת שם השני קרא אפרים, כי הפרני אלוהים בארץ עוני. ותכלנה 7 שני השבע אשר היה בארץ מצרים, ותחילנה 7 שני הרעב לבוא, כאשר אמר יוסף, ויהי רעב בכל הארצות, ובכל ארץ מצרים היה לחם.
ותרעב כל ארץ מצרים, ויצעק העם אל פרעה ללחם, ויאמר פרעה לכל מצרים, לכו אל יוסף, אשר יאמר לכם, תעשו. והרעב היה על כל פני הארץ, ויפתח יוסף את כל אשר בהם, וישבור למצרים, ויחזק הרעב בארץ מצרים, וכל הארץ באו מצרימה לשבור אל יוסף, כי חזק הרעב בכל הארץ.